רבותיי, הרבה אנשים שואלים, מה הקטע הזה? זה גם הרבה פעמים מישהו שואל מה הקטע הבא, זה אנשים שבאמת כל כך עצוב בבית שלהם. אגב, אני לא שופט. וואו, כמה קשה להיות אותנו. אלה ששואלים מה הקטע הבא. מה הקטע הבא? אני לא מאמינה! אני שורד את עצמי, אבל לא באזורים שקירו. לכומר, לאיש שבלבדו, מלבדו, בלעדיו, אל אלוהים רבותיי, אסי בן סימון על הגיטרה! שאר הנגנים פחות טובים. אנשים שבלעדיהם זה לא היה קורה. תודה לרותם וכניש, תודה רותם, תודה לדייס, תודה רבה לאדי ורצברגר, תודה לאביסר סביר, תודה לטל הנהדרת, תודה לעברי קנאטי שבלי כל זה זה לא היה קורה, אין מה לעשות. תודה לנועם, תודה לכל האנשים האלה, אין מה לעשות. לפעמים אתה אומר לעצמך, אני אמרתי שאני שונא חסויות יחיה, ואז פתאום הגיעו יקבר את הנאפי עם היין שלהם ונתנו לי כוס, אמרו עזוב, תחשוב על זה. נתנו לי כוס, אמרתי לא, אמרו עזוב, תחשוב על זה, נתנו לי עוד כוס, אמרתי אוקיי, בוא תחשוב על זה, אמרו עזוב, תחשוב על זה, כוס שלישי, כוס רביעי, ועכשיו אני עומד מאחורי זה. אני לא רק עומד, אני עומד גם מצדדי זה, אני עומד מלפני זה, אני שוכב על הרצפה ומקיא, אני שוכב על הרצפה ומקיא. תודה רבה, יפה, קנאתי, תודה. We'll be right back.
אני